חודש אלול, כתבה ריקי זקן. חודש אלול, חודש 12, חודש אלול אחרון ונגמר. חודש אלול, חודש נהדר. סליחה, אומר. בינך וביני, אם פגעתי, אנא, סלח לי. בינך וביני, לא התכוונתי להעליב. מבקש אני ממך סליחה. בינך וביני, אם טעיתי, אנא, סלח לי. בינך וביני, סולח אני. מצטער חבר, סליחה אומר. וחברי שלי סולח, וחברי שלי שמח. חודש רחמים פותח. חודש אלול אחרון ויקר, החודש השניים עשר. חודש אלול, חודש נהדר.